אז בואו נצלול לשני השמות האלה, ששומעים כל הזמן בהקשר של אינפלציה בערב. CPI ו-PCE. כן, שני מדדים חשובים. נכון, ונראה שיש פה קטע מעניין. שניהם מודדים לכאורה אותו דבר, אינפלציה, אבל ה-Federal Reserve מתמקד בעיקר באחד, ה-PCE. נכון. בעוד שהשווקים קופצים ומגיבים הרבה יותר חזק דווקא לשני, ל-CPI. בדיוק. וזה יוצר לפעמים בלבול. אז בואו נפרק את זה. נבין מה ההבדלים, למה הפד מעדיף מה שהוא מעדיף, ואיך זה משפיע על השווקים, על מניות, על אג"ח. יאללה. אז על פניו שניהם מדדי אינפלציה. אבל כמו שאומרים, השטן בפרטים הקטנים. לגמרי. איך מחשבים? מה נכנס למדד? מאיפה הנתונים? איזה משקל נותנים לדיור, לעומת בריאות? כל אלה שונים. אז בואו נתחיל מהחישוב עצמו. הבנתי שיש הבדל בנוסחה, איך הם עוקבים אחרי המחירים. נכון, מאוד. ה-CPI בגדול משתמש בשיטה של סל קבוע. כאילו סל קניות שמייצג צרכן ממוצע. אוקיי. והסל הזה מתעדכן, אבל יחסית לאט. פעם בשנתיים, עכשיו הם עוברים לעדכון שנתי. אז מה זה אומר בפועל? זה אומר שהוא לא תמיד תופס בזמן אמת, איך אנשים משנים מרגלי קנייה. רגע, תן דוגמה. אם בשר נהיה יקר ואנשים עוברים לעוף. בדיוק. ה-CPI ימשיך לשקף את המשקל הגבוה יחסית של הבשר היקר, לפחות לזמן מה. זה יכול לגרום לו לראות קצת יותר אינפלציוני. ה-PCE לעומת זאת משתמש בנוסחה אחרת, קוראים לה משורשרת, והיא מתעדכנת הרבה יותר מהר, כל רבעון. והיא כן קולטת את המעבר לעוף. כן. היא לוקחת בחשבון את מה שכלכלנים קוראים אפקט ההחלפה. את זה שאנחנו, כצרכנים, מחפשים תחליפים זולים יותר כשהמחירים עולים. אז הוא משקף טוב יותר מה אנשים קונים בפועל. הבנתי. זה הבדל משמעותי. וזה לא ההבדל היחיד. יש גם הבדל במה הם מקסים. בהיקף. אוקיי. ה-CPI מתמקד בהוצאות שמשקיעי בית, בעיקר עירוניים, מוציאים ישירות מהכיס שלהם. אוקיי, הוצאות ישירות. ה-PCE לעומתו הוא הרבה יותר רחב. הוא מכסה את כלל הוצאות הצריכה האישיות במשק האמריקאי. מה זאת אומרת כלל? זה כולל דברים שאני לא משלמת עליהם ישירות? בדיוק. הדוגמה הקלאסית היא ביטוחי בריאות שהמעסיק משלם עבור העובדים. זה לא יוצא מהכיס של העובד כל חודש, אבל זו הוצאת צריכה שקשורה אליו. מעניין. ולכן, בגלל זה ועוד דברים, המשקל של סעיף הבריאות ב-PCE הוא עצום. בערך 17%. וואו. וכמה ב-CPI? סביב 7%. הבדל דרמטי. גם מקור הנתונים שונה קצת. CPI זה יותר סקרי צרכנים, PCE נשען גם על נתונים מעסקים, נתונים מנהליים רחבים יותר. טוב, אז הבנו את ההבדלים הטכניים, נוסחה, היקף, משקלים. זה מביא אותנו לשאלת $1,000,000. על מה הפד מסתכל? מה המדד שבאמת מנחה את ההחלטות על הריבית? כאן זה באמת קריטי. חד משמעית. יעד האינפלציה הרשמי של הפד, יעד המפורסם של 2%, מוגדר במונחים של PCE. במפורש PCE, לא CPI? במפורש. הפד אמר את זה שוב ושוב. הם רואים ב-PCE מדד טוב יותר, אמין יותר, שמייצג טוב יותר את האינפלציה האמיתית במשק, בעיקר בגלל שהוא קולט את השינויים בהרגלי הצריכה. אז כל הנאומים של פאוול, הפרוטוקולים? בדיוק. תמיד ההתייחסות המרכזית היא ל-PCE, ובמיוחד ל-Core PCE, הליבה, שלא כוללת מזון ואנרגיה תנודתיים. הם כמובן מסתכלים גם על CPI, אבל הוא לא היעד. אוקיי, אז כאן זה נהיה אפילו יותר מעניין. אם הפד שם את הפוקוס על ה-PCE, למה תכלס, כל פעם שמתפרסם ה-CPI, השווקים משתגעים? שאלה מצוינת. זה פרדוקס לכאורה, אבל ההסבר די פשוט. נו? תזמון וחשיפה תקשורתית. ה-CPI מתפרסם ראשון. בכמה זמן לפני? כשבועיים לפני ה-PCE של אותו חודש. הוא הנתון הטרי הראשון שמגיע לשוק. והתקשורת חוגגת עליו. לגמרי. הוא מקבל סיקור מטורף. כתוצאה מכך, אם יש הפתעה ב-CPI למעלה או למטה מהצפי, התגובה בשווקים היא מיידית וחזקה. ראינו את זה המון פעמים. כן, זכור לי למשל במרץ 24 או תחילת 25, שהיו נתוני CPI גבוהים מהצפוי ואחוזים ירדו חזק. בדיוק. ירידות במניות, עלייה בתשואות האג"ח, ה-CPI נותן את הטון הראשוני. אבל זו תגובה רגעית. במידה רבה כן. כלומר היא משמעותית באותו רגע, אבל המבט המושכל יותר, בעיקר של אלה שעוקבים אחרי הפד ואחרי שוק האג"ח, מחכה ל-PCE. כשה-PCE מגיע,
הוא זה שבאמת יכול לשנות את הציפיות לגבי הריבית. אם ה-PCE, במיוחד הליבה שלו, יוצא נמוך מהצפי, זה יכול לחזק ציפיות להורדת ריבית ולהוריד תשואות אג"ח לטווח ארוך יותר. אז אפשר להגיד שה-CPI זה הרעש הראשוני, וה-PCE זה מה שקובע את הכיוון האמיתי של הפד? יפה אמרת. ה-CPI הוא הרעם הרועש שמגיע ראשון, ה-PCE הוא הברק שמראה לאן המדיניות באמת הולכת. מי שמשקיע לטווח ארוך ורוצה להבין את הפד, חייב להתמקד ב-PCE. אז אם נסכם את כל הסיפור הזה, יש לנו שני מדדים לאינפלציה, CPI ו-PCE. הם שונים בחישוב, בהיקף, במשקלים. נכון. הפד בחר באופן רשמי להתמקד ב-PCE כיעד שלו. כן, רואה בו מדד עדיף. אבל השוק מגיב בעוצמה גדולה יותר, לפחות בהתחלה, דווקא ל-CPI, פשוט כי הוא מתפרסם קודם. בדיוק. ההבנה הזו קריטית כדי לא ליפול לכותרות הרגיעות, ולהבין מה באמת מניע את הפד ומשפיע על הציפיות הכלכליות לאורך זמן. זה מזכיר שחשוב להסתכל מעבר למספר הראשון שיוצא. לגמרי. להבין את ההקשר, את המתודולוגיה, את סדר העדיפויות של מי שמקבל את ההחלטות. וזה מביא אותי לנקודה אחרונה למחשבה. אם השוק מגיב כל כך חזק ל-CPI, שבועיים לפני שמגיע ה-PCE הנכון יותר בעיני הפד, כן. האם התגובה המוקדמת הזו, שלפעמים מרגישה מוגזמת, יוצרת עיוותים, אולי אפילו הזדמנויות קצרות טווח למי שמבין את הפער הזה, ומחכה לראות את ה-PCE לפני שהוא מקבל החלטות? נקודה מעניינת מאוד. בהחלט משהו לחשוב עליו. האם הרעש סביב ה-CPI יוצר הזדמנות לפני שהתמונה המלאה, זו שהפד מסתכל עליה, מתבארת? בהחלט חומר למחשבה.